ואיתנו נמצא אורח מפתיע במיוחד היום. הפתעה. רועי ביטן, אומן, יוצר וזמר, מה שלומך? אני בסדר גמור, אני שמח שזה הפתעה. איזה כיף. הפתעתי אתכם, באמת אני חיכיתי למטה, אני התחננתי להיכנס, הפתעתי אתכם למטה. עוד מהמחסומים שמעתי שהיה לך קצת קושי. כן, אנחנו הגענו מתל אביב, אני ורוזי פה הגענו מתל אביב. איך פה בחול אצלנו? תקשיבו, בחול, אני לא יודע, כאילו... עוד אותמנו את החומוס. עוד אותמנו את החומוס. יותר ירוק פה, אבל... נכון, יותר ירוק פה. מתל אביב בטוח. נכון. מה עבר לך בראש, ראית את השומרים ככה עם נשק וזה? הוא הרגיש בטוח. אותי זה החזיר לקריה. שלא יתנו לי דוח על הזקן, אתה יודע. שלא ירוץ לו את הריחה. כן. פחד אלוהים. בואו נתחיל מההתחלה. כן. מתי החלטת ללכת לכיוון של אומן יוצר זמר? תראה, ההורים שלי היה ביניהם איזשהו אקט, ואז אני נולדתי. אוקיי. ובהתחלה... זה ממש אחורה, זה קצת... יותר מדי אחורה? אוקיי. זה 24 שנים אחורה. אז בעצם למדתי משחק בסמינר הקיבוצים, סיימתי לפני שנתיים, ולא ראיתי את עצמי בתור זמר בכלל. איך שסיימתי את סמינר הקיבוצים, התחלתי לכתוב שירים. אני חושב שהשיר הראשון שכתבתי היה מפורסם, באמת? כן, וואלה. כתבתי את זה על, מהניסיון שלי קצת מעולם של המשחק וזה, ומה שקרה זה שאחרי זה כתבתי עוד שיר ועוד שיר ועוד שיר ועוד שיר. פגשתי פה את המפיק הזה, רוזי, שמפיק את כל האלבום, וזהו, ואתם רואים היום את כל מה שאני עושה בהפתעה מוחלטת. רגע, הפתעתי אתכם. השיר מפורסם התחיל מגיא פינס או מילה מפורסם? איפה זה התחיל? אני ראיתי, הסתכלתי על את זה, אני אסביר לך. תכלס מה שהיה זה שאני הסתכלתי על התוכנית של גיא פינס, וזו הייתה תקופה ככה שהיה לי, עשיתי הרבה אודישנים וזה, והייתי נורא מבואס מכל הקטע של האודישנים, ואז ראיתי גיא פינס, ופתאום ראיתי אותי כאילו מופיע בגיא פינס, אבל עם הדמות של מפורסם כזה, עם המשקפיים וזה, והוא פשוט אמר לי משפט, הוא אמר לי, אתה זה לא אני, אני זה לא אתה, היית מת להיות אני, היית מת. זהו. וואו. אהבת? משפט לספר. גיא פינס בא אליך, ממש עשה לך, והוא התקשר, כן, בא לה בחלום. פסיכולוגיה הפוכה. יפה מאוד. וזהו, ואז הוצאנו את השיר. זה יצא בבחורה בגיא פינס, עם סקור בתוכנית שלו, עם אייטם. כבוד. ועכשיו הוצאנו את... ועכשיו אתם בקשר, אתה וגיא? גיא פינס, לא, לא. הוא לא מסמן, הוא כבר לא עונה, אני לא יודע. שיר אחד וגמר. שיר אחד וזהו, כן, זה הספיק לו, הספיק לו, אולי מתישהו. ואז עכשיו הוצאנו עוד שיר. אוקיי, נכון. נכון, הנה, הוא לא מדבר, שגם מדבר. לא, בוא נדבר. בוא ניתן כמות למפיק. מפיק, בבקשה. בבקשה. אז עכשיו הוצאנו את בעלה, סינגל שני. מה התוכניות להמשך? מה החלומות? יש אלבום בדרך. נכון, יש אלבום שאנחנו נקרא לו עידן המלאכים החדש. עידן המלאכים החדש עכשיו? מתי ואיך הוא יצא? אנחנו רוצים שהוא יצא בקיץ, אנחנו נעשה שהוא יצא בקיץ. הוא יצא בקיץ, כן. עכשיו, אני הבנתי בקליפ של בעלה, שאירחתם את מאיה ורטהיימר. נכון, לא אירחנו, היא משחקת שם תפקיד ראשי. וואו. בואו תספר לנו קצת. אז תספר לנו. מאיה? איך הגעתם אליה? אז זהו, אז היה לנו, בעצם כשישבנו וכתבנו את התסריט, אז התחלנו כבר לחשוב מבחינת ההפקה מי תשחק. וידענו שאנחנו רוצים להביא מישהי ככה תותחית, והשם של מאיה עלה, ומה שקרה זה ששלחנו לה את השיר, והיא אהבה את השיר, that's it. איזה מגניב. כאילו סופר ממש. אחות, סופר כאילו אף על זה, ו... סופר חברי. סופר חברי, וגם היא באה, והסכימה. זהו, כן, האמת ככה, כאילו, אזיז, כאילו. אזיז לגמרי, לא היה שום. הודעת וואטסאפ. עכשיו, בגלל שאתה חושב שאתה מפורסם, אולי אתה באמת מפורסם, השאלון הבא... במדינה אחרת, אני מפורסם, אני לא אגיד לכם איזה, תעשו גוגל, זה גם יפתיע אתכם, זה גם יפתיע אתכם. ממש במובלט בתוך ישראל. כן. אז בואו נתחיל באמת שאלות למפורסמים בלבד. יאללה, תן בראש. באיזה שנה נולדו סטרלינג נייט, ספיר דרמון ויונטו מרקין? האם זה 1989, 1980, 1990, או לא נולדו עדיין? לא נולדו עדיין. לא נולדו עדיין, ואתה טועה. לא נכון. לא נכון. התשובה היא 1989, בוא נראה. אולי בשאלה. נראה לי... רגע, שנייה. לא, לא. אני, דבר ראשון, מה הפרס? אני לא מוכן. אני לא פותח את הפה. התחלנו כבר את השאלון, אבל אתה לא יכול לבוא. אז עכשיו עוד יותר, מה הפרס? עכשיו, מה צריך נעשה ישמעו, אבל אני אמרתי לך שאני אסדר את זה. נכון. תורידו את זה בעריכה, נכון, מה שדיברנו לפני זה. מה השיר הכי מפורסם של המודל החיקוי שלך, ג'סטין ביבר? האם זה... כפר א', מותק, בייבי,
שתיים, מישהו לאהוב, somebody to love. Somebody to love, נראה. גימל, או דלת, כולם מפורסמים. האחרון. לא, רגע, עכשיו אתה החזרת אותי לילדות עם ה... אתה עשית שם איזה סקס, אתה עשית שם איזה משהו... תשאיר את זה עוד פעם? זה סקרילקס, אתה יודע. סקרילקס, נכון. זה סקרילקס הפיק את זה. אז הנה עכשיו, מה שאתה אומר. מה שאתה אומר, כן, מה שהוא אומר. אני נותן לו את השאלה. סורי. אוקיי, בוא נעבור לשאלה הבאה, יותר קל בשבילך. כן. מי שרה את השיר בלי תחרות של דנה פרידר? האם זאת יעל בר זוהר? אולי דון לני גבאי? דון לני גבאי. דנה פרידר עצמה? לא יודע. או אולי רוני דואני? רוני דואני. רוני דואני. איך זה שאתה טועה כבר פעם? זה רוני דואני. מה קורה? זאת דנה פרידר. איך לא יכול להיות? אבל מה הצבע של הסוס הלבן של נפוליאון? מה לעשות? עכשיו עוד שתי שאלות. אני אמור לנחש נכון כאילו? אני לא מבין את הקונספט. אני גם לא מבין. אני צריך לנחש נכון כאילו? אין פרס, זה לא משנה. זה הקטע, זה מה שאתה צריך לעשות. אבל אין פרס, אז מה זה משנה מה אני אומר לך? על הצדק, מה זאת אומרת? על הצדק, סגור, נגעתי בבעזר. נשים אחרי זה. הנה, עכשיו לא משנה מה קורה. אני צודק. איך קוראים לאבא שלך? א', בעל המשקאות, ב', יינות ביטן, ג', יין בעיר, או ד', אורם ביטן. יין בעיר, ברור. מה אני אעשה פה? תן פעם אחת תשובה נכונה. לתת תשובה נכונה? אתה יודע מה התשובה הנכונה? יין בעיר. יין בעיר זה נכון! כל הכבוד ליין בעיר. כל הכבוד. ויאללה, שאלה אחת קלה ככה לסיום. וכמובן שאבא שלך זה יורם ביטן. נכון. למה לסך? אלוף. יורם ביטן, הוא היה זמר פעם, תחפשו בארץ אהבתי השקט פורח עם רוחם הרז, וזה משנות ה-70, הוא זמר. וואו, איזה סקופ. איזה סקופ, תחפשו את זה. ושאלה אחרונה באמת לסיום. כן. איזה דוגמנית מפורסמת מגיעה מראש העין? האם זאת בר רפאלי, גל גדות, נטע אלחמיסטר או בר זומר? לגלות לך? תחשוב טוב. רגע, שנייה אחת רגע. הוא שאל אותי עכשיו, איזה שיר יש לדנה פרידר? אני צריך תשובה, אנחנו כבר מסיימים. להגיד לך את התשובה? 10. תגיד לי את התשובה עכשיו פה. 9. 5. 8. גל גדות, גל גדות. גל גדות. צדקתי? אלוף, אתה מפורסם, ואתה תהיה מפורסם, והבנים שלך יהיו מפורסמים. די, מספינגלר, די. אתה תלוי ביטן, אומן יוצר וזמר, תודה רבה לכם שהתארחתם. תודה רבה, וואו, איזה כיף, תודה רבה. איזה כיף להיות פה ברדיו, ותמשיכו להזין לרדיו, זה רדיו מדהים, ואיזה כיף שאני פה, ואיזה כיף שאתם פה. ואנחנו נזמין אותך שוב, תבוא שוב. ואני אבוא שוב, איזה כיף. הפעם אתם באים לתל אביב הפעם. אני רוצה כרטיס להופעה. גם וגם. קיבלת. יש לנו הופעה עכשיו ביום שישי ב... תודה רבה. איפה הופעה? יום שישי באלנבי 99 בטיילור מייד. וואלה. יאללה, אש על כולנו. תודה רבה רבה. תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה רבה. שידורי קול אחר. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.